מאזינים כל הצינור. היה זה עכשיו Hang Me Out to Dry, שיר שלא הרבה אנשים יודעים, נכתב על מגבת. אללה, איזה גשם בחוץ, איזה גשמים. משה, אני אומר לך, זה מטורף, איזה גשמים, נפל רמזור. משה, מה אתה עושה פה? אני נכנסתי, חיכיתי עד השיר שהוא יסיים לשיר, נכנסתי. איזה גשם יש בחוץ, איזה גשם. נפל רמזור פה בכניסה לרחוב. מה אתה אומר? אבל אין פה רמזור בכלל ברחוב, הוא בא כל הדרך, נסחף ברוחות, ועלים בחוץ, איזה גשמים, חבל לך על הזמן. וואי, אבל איזה כיף שהזמנתם אותי. משה, אתה לא הזמנו אותך. אבל אתה מתפרץ פה לשידור. הדלת הייתה פתוחה. כי אין פה אף אחד, אנחנו פה לבד. זה פעם ראשונה שלכם היום לבד באולפן? כן. מברוק, איזה יופי. אני יכול לבקש ממך שתצא מפה כרגע? לא, מה, אני כבר נכנסתי. קר בחוץ נורא פה. נו, באמת, משה. איזה כיף. די, כל פעם אתה עושה את זה, כל פעם אתה נכנס. די, משה. טוב, תשמע, אני חייב לספר לך, אם כבר אני פה והזמנת אותי. נו, בחייאת, משה, שוב פעם באת לבזבז לי את הזמן. תגיד לי, למה יש לך כיפה על הראש? יפה, בדיוק שאתה שואל. 2 מילים. העסק החדש שלי, מזוזות בלוטוס. 2 מילים? 2 מילים. 2 מילים. כן, מזוזות בלוטוס. יפה. חבל לך על הזמן. תקשיב. תשמע, אין לי כוח לבזבוזי... לא. תקשיב, לא, אם אתה הולך לבזבז לי עכשיו את הזמן, אני מבקש שתצא החוצה. יופי, אז טוב ששאלת. אני סבר ששאלת. מה שאלתי? תגיד לי, אתה מכיר את זה שלפעמים אתה צריך לנשק את המזוזה. עכשיו, עד היום, בשביל לנשק את המזוזה, היית צריך לנשק להוציא את היד, לשים על המזוזה, להחזיר את היד לפה, לתת נשיקה. תקשיב, זהו, אין נגמר. מהיום מהפיכה. מה שאנחנו עשינו, לקחנו, חיברנו את כל המזוזות לבלוטוס, והיום, מהיום שאתה עובר ליד מזוזה, היא אוטומטית מזהה את הטלפון, ואוטומטית יש תהליך התנשקות. הייטק. מה אתה אומר? כן, עכשיו תקשיב. שאתה יכול לצאת? שנייה, תראה, כל הממשק הזה מחובר לרבנות הראשית בירושלים, וכל נשיקה מקבלת מספר, וככה אתה יכול גם להחזיר אחורה, ואתה מקבל בסוף החודש דוח עם כל המזוזות שנשקת בחודש האחרון. זה מדהים. אפילו עשינו שהפלאפון עושה קול של נשיקה כזה שאתה עובר ליד הדלת. הנה, תראה, אני עכשיו עובר פה ליד הדלת עם הטלפון, אוקיי? ראית? הנה, בוא תראה עוד פעם. תראה, אני עובר ליד הטלפון עוד פעם. הופה, מלא פעמים נשיקות, אני מנשק. טוב, סבבה, הבנתי. בוא נמשיך הלאה, בוא. לא הבנת. כל פעם אני נגרר לשטויות שלך, אני לא מאמין. תקשיב עד הסוף. לא הבנת. עכשיו, בשלב מאוחר יותר, אנחנו נשחרר לשוק מוצר מהפכני. זה נקרא נט זוזה. נט זוזה, כן, זה אפליקציה של מזוזה שמחוברת לאינטרנט, ואז דרך האפליקציה אפשר לנשק את המזוזה מכל מקום בעולם. עכשיו, הנה תראה פה בטלפון שלי, באיפון, יש לי באיפון? באיפון, כן, באיפון של אפפל. יש לי... של אפפל. אפפל, כן. למה אתה צוחק? יש לי נתזוזות מכל העולם. הנה תראה, יש לי פה נתזוזה בטוקיו, ויש לי בצ'יקגו, ויש לי בלאס וגאס, יש לי מלא נתזוזות. מה? הופה. מה זה היה? זה עוד אחד מהפיצ'רים זה פשוט מישהו נשק לי את המזוזה בבית עכשיו. אתה מבין? לי יש בבית מזוזה, היא מחוברת לאינטרנט. אני מקבל הודעות שמישהו מנשק לי את המזוזה בבית. איזה קטע. זה כנראה עכשיו אשתי נכנסה עם הילדה לא מגיעה, לקח איזה הרבה זמן כי היא מרימה אותה, אתה מבין? והילדה כבדה, ילדה בת 6 שוקלת 400 קילו, חבל לך לזמן. עכשיו, עוד אחד מהפיצ'רים של האפליקציה, זה מעניין, זה נקרא צלצול נישוק. צלצול נישוק. מה זה אומר? אוקיי, בוא נגיד, הרי אנחנו היום חיים בעולם דינמי, יש אינטרנט וזה, והרי אנחנו חיים במדינה שיורד 10 דקות גשם, כלום לא עובד. אז בוא נגיד ירד גשם, סתם דוגמה, ירד גשם, עכשיו, אין לך אינטרנט בנתזוזה, לא מחוברת לאינטרנט. מה קורה? יש, הטלפון אצלך בכיס אוגר את הסיפור הזה, אוגר את הנשיקות, וגם חברים יכולים לעשות לך צלצול נישוק, כלומר, עכשיו חבר יכול לשלוח לך נשיקה של מזוזה בטלפון. רגע, שנייה, זה לא עובד לי. הופה, ראית? עכשיו, מה קורה? אם יש תקלה בחיבור לאינטרנט, זה שומר את כל הנשיקות, ואז חברים שולחים לך נשיקות, זה חבל לך על הזמן. אני לא מבין, אם יש לו בעיה בנתזוזה, נתזוזה אתה קורא? נתזוזה, כן. מאוד מתוחכם. אם יש לו בעיה בנתזוזה, למה שהוא לא פשוט יעבור ליד המזוזה, ינשק עם היד? מי מנשק היום? אנחנו בשנת 2012 עוד מעט. אתה פרימיטיבי, מי מנשק מזוזה עם הידיים? הופה, ראית? למה אתה מרים את הקול אבל? למה? כי זה מגעיל. אני בקושי שומע את עצמי.
מי מנשק מזוזה עם הידיים? בקיצור, כן. תקשיב, מה אני רציתי להגיד לך? בוא, אני רוצה להראות לך, לפני שאני, נו. לפני שאני פה ככה, יש לך בעיה באוזניות, אני מסתר לך, פותח את הבעיה באוזניות. אוקיי. רוצה פרט אחרון במצגת, נו. במצגת שלי בפרזנטציה. איזה מצגת? פרזנטציה עכשיו שאני עושה לך, מציג לך את הזה, מישהו נשק. הפרט האחרון במצגת, זה עכשיו, זה הולך להיות הדבר הבא, אנחנו שומעים על זה בסוד, סוד מסחרי, לכן אני מספר לך. יפי. כן. פרטי, אתה מספר לי את זה בפרטיות. כן, רגע. אוי. הסוד מסחרי שלנו זה האייזוזה. כן. אייזוזה. כן. זה היום, אחרי הכל יש לך אייפון, שמייפון, איפון, אני לא מבין בזה, אני בכלל לא מבין בטכנולוגיה. האייזוזה זה מזוזה עם מסך מגע. מסך מגע כתוב פה, טעיתי בזה, אבל זה מסך מגע. נו. זה בעצם טכנולוגיה, זה בעצם מזוזה שמורכבת מאייפון, שתלוי לך עקום. לא איפון? לא איפון. איפון של אפל, כן. איפון או אייפון? אותו דבר. אותו דבר, אוקיי. תלוי לך, זה בעצם איפון, אמרת? איך אמרת? איפון. אני לא מבין בזה. איפון תלוי עקום על המשקוף, אוקיי? כמו זה. עכשיו, מרכיבים את זה עקום על המשקוף, וזה מריץ, טכנולוגיה שלנו, זה נקרא אייקלף. וואלה. כן, ובפנים... אייקלף, כן. מה זה, פיתוח שלכם? בטח, יש לנו מעבדות פיתוחיות, אנחנו גם עושים פיתוח תמונות תוך שעה. מקסים. גם שחור לבן, דרך אגב. והאייקלף זה טכנולוגיה שיש בפנים, ואז אתה יכול גם כן לנשק, וזה מסתנכרן לך עם כל המערכות המתוחכמות אוי, כל הזמן, זה תופס חבל לך על הזמן. וזהו, בקיצור, זה הכל, זה הטכנולוגיה שלנו. וואלה, תשמע, משה, טוב שבאת ועכשיו... טוב שהזמנתם אותי. טוב שאתה הולך עכשיו. טוב שאתה הולך, אז אני צריך שתפנה לנו את האולפן. ללכת? איפה עמית? כן. הנה הוא בחוץ. הוא שם, הוא לא מצליח לנשק את המזוזה. רגע, אני... ניתקת לו את המזוזה? כן, זה עם האייקלף. רגע, אני אקרא לו. טוב, יאללה, נשמה, תודה שבאת לבקר אבל. מה זה, אין פה... אבל תודה שבאת. אין קליטה בווי-פיי, לא יכול לנשק את המזוזה. אז תשלח צלצול נישוק. אוקיי, בסדר. טוב, נשמה. טוב, תודה רבה. יאללה, אני זז. יאללה, נשמה. כשיוצאים מהבית, נועלים את הדלת. איזה חמוד. הפסיכופת הזה, כל פעם בא... כל פעם שאתה הולך לחרבן, הוא מגיע. הוא מגיע כל פעם עם איזה שטות אחרת. מה לעשות? מה היה לו פעם קודמת? פעם קודמת היה לו עינוגי משה. מה זה, התה? זה תה, כן. ליין של תה. ליין של מוצרי תה. לפני כן הוא בא לקדם את העמותת צדקה שלו. איזה, מה זה? ישמח משה. ישמח משה. ואנשים תורמים. אתה תרמת לו? לא. במקרה. לא היה לו לא 5, לא 10, לא 20 ולא 50 שקלים. נשאר לו רק 100 ו-200. רק 100, 200 וצ'קים. אוי, זה גזל, זה פשוט שוד לאור יום. מה? נו, אתה שמעת את הרעיון שלו אגב? מה זה? שמעתי מהשירותים, מאוד עמום. כן, מזוזות בלוטוס. גדול. אחלה. גדול. אחלה. אף פעם לא חשבת על זה? לא. לא נמאס לך כל פעם לנשק את המזוזה? אני לא מנשק מזוזות. אז מה אתה מנשק? משקופים. אני מלקק משקופים. אתה מלקק משקופים? אני כן, כי אני אומר, המזוזה זה נכנס פשוט בין המשקוף לביני. אני רוצה לנשק את המשקוף, אני לא רוצה לנשק מזוזה. cut out the middleman. cut out the middleman. גם יותר זול, כי כשאתה עובר דירה, אתה זה לא צריך להביא מישהו שיתקע לך את זה. אני תוקע את המשקוף לבד. יפה, אתה גם מנשק אותו? לא, אני מלקק. תביא זה בוסה. בוסה? כן. רגע, שנייה. אופה. אתה רוצה לשתות משהו אגב? תן על הלחי השנייה. אתה רוצה לשתות משהו? לא יצאתי לך לשתות. תן לי לשתות איזה משהו, כן. כיף, יופי. עד הסוף אני מלא, רגע. די, חלס. מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה שיר. אתה רוצה שיר? אני רוצה לשמוע משהו. אתה רוצה משהו גשום או... משהו גשום, אבל בלועזית. רגע, בוא נראה. שנייה, בוא נראה מה יש. נו, יש, אפשר לשים. לא, כי לא בדקתי. אופה, זה המיקרופון, זה לא הייתי אני. זה יושב פה על איזה מין אולטרה סטנד כזה שעושה רעשים.